אהלן תומר, אהלן לכל המאזינות והמאזינים של ג'יגה ג'וס, כאן קוואמי. הייתה שנה מדהימה לדעתי בהיפ-הופ, השנה הכי טובה לטעמי מאז תחילת שנות ה-2000, כבר הרבה זמן שלא היו כל כך הרבה דברים שבאמת באמת אהבתי והתחברתי אליהם. אלבום השנה שלי הוא כמו במקרה של רבים, טיפים בבטרפליי של קנדריק למר, אבל אני רוצה לבחור את האלבום שמבחינתי הוא מקום שני באלבומי הראפ של השנה, והוא Never Left, האלבום שהוציא השנה סדאט אקס, איש להקת הבאנד ניוביאן. בעיניי אלבום פשוט לא פחות ממדהים, אלבום שלחלוטין מזכיר את הימים הכי יפים של הבאנד ניוביאן, כלומר את הימים הכי יפים של ההיפ-הופ בתחילת שנות ה-90. יש בו משהו שנשמע כל כך לא זקן, כל כך לא מבוגר, כל כך מלא דחיפות, ואני חושב שממש לא מספיק אנשים הקשיבו לאלבום הזה, ואני ממליץ לכולם. Never Left, סדאט אקס, כמעט אלבום השנה שלי, אלבום השנה שלי, בואו נגיד, ומתוכו אני אשמח לשמוע את What Up Kid, שתהיה שנה טובה. היי יו, מה קורה? מדבר מתן שרון, מטיים אאוט וריימס אנד רית'מס. אני הייתי רוצה לדבר על אלבום השנה שלי, אבל וואלה, קנדריק בטוח כבר נתפס. אז בהיעדר קנדריק הנהדר, אנחנו נדבר דווקא על אלבום שאני חושב שפספס השנה. לא מספיק אנשים ידעו בכלל שיצא האלבום הזה, בטח לא שמעו אותו. מדבר על אלבום שיעי של ראפר מאוד מאוד ותיק. הבעיה שלו הוא היא שהוא בריטי. אני מדבר על האלבום של רות מנובה, האלבום בליד, אלבום נהדר שיצא ממש לקראת סוף השנה. כנראה האלבום הכי טוב שלו מזה 10 שנים. מדובר באלבום שבדומה להרבה דברים אחרים ששמענו השנה, מרגיש מאוד אפל, כבד אפילו על הנשמה, אבל יש בו איזשהו טון מאוד מיוחד. רוץ הצליח להכניס לתוכו המון המון סגנונות שונים, גם דברים הרבה יותר עדכניים, גם דברים שנשמעים אפילו כמו פיוטשר שהוא הצליח להכניס, אבל לקח את זה לסגנון המאוד מאוד מיוחד ומזוהה שלו, שכולל גם גריים ועוד המון המון סגנונות שבצד הבריטי של המפה טיפה יותר בולטים. כיף מאוד לשמוע את האלבום הזה, גם אם הוא כבד. הוא אלבום מאוד מעניין, קצר יחסית, בערך 40 דקות, אבל מתייחס לנושאים מאוד רלוונטיים לאנשים שאנחנו רואים ביום-יום ולא מסתכלים עליהם, השקופים, כמו שאריה דרעי הגדיר, והוא בנה את האלבום הזה בצורה מאוד מרתקת, ובסופו של דבר הביא אלבום שגם כבד, אבל גם איפשהו הוא מכיל טון של אופטימיות, שזה משהו שאני מאוד אוהב. אז אני רוצה גם לסגור את השנה הזאת עם שיר שהוא בעיניי סימול האופטימיות, שיר שסוגר גם את האלבום, נקרא Waiting For, עם סימן שאלה בסוף, שבעצם תוהה בשביל מה אנחנו מחכים, זה איזשהו משאיר טעם מתוק. תודה רבה, שתהיה לכם 2016 נהדרת. יו, איגה ג'וז, כאן את האלפנט, והאלבום השנה שלי זה אלבום של אילאי, 80 הרץ, שהוא הוציא שנה עם המפיק DNA ביטס, והוא ממשיך בו את מה שהוא עושה תמיד, ראפ מטורף על גבי ביטים הזויים לגמרי, ושיר השנה שלי זה טקמן, שיר שבו מדבר קצת על ההבדלים בין הלבנים והשחורים בלוס אנג'לס. אהלן, כאן טונה, אלבום השנה שלי במוזיקה הלועזית הוא אלבום של דוקטור דרה, קומפטון. ולמה, לא יודע, האיש הזה הוא פשוט גאון של עיבודים ולחנים, ויש שם הרבה הרבה יצירתיות ודמיון, וממש ממש נשמע כמו סרט, לא הסרט שהוא מדבר עליו, סרט אחר. לקח כמה האזנות עד שבאמת התחברתי אליו, וכשנפל הסימון הוא התפוצץ. זה מה שאני הכי נהניתי ממנו השנה, וזהו. יאו אנשים, כאן אורטגה, והאלבום שאני בוחר זה אלבום קומפטון של דוקטור דרה האגדי, שהוא גם הסאונדטרק של הסרט קומפטון. והאלבום הזה, כמו תמיד עם דוקטור דרה, מלא בירוחים טובים, מלא בהפקות טובות, מלא בתוכן, מלא במסר, ואני בטוח שכולם ייהנו ונהנו ממנו כמו שאני נהניתי. הטרק שאני בוחר מהאלבום הזה זה For the Love of Money. ההפקה מדהימה, ליריקס מדהים, ובאמת שלדעתי מייצג את האלבום בכבוד כמו שאר הטרקים באלבום.
תהנו. Peace out, OT Crack, yeah. אהלן, כאן כהן, אני כהן את מושון, כהן ביץ, קבינט. אני רוצה לתת המלצה לאלבום השנה שלי, ותמיד גרש מביא אותי כדי שאני אביא איזה המלצה כזאת שונה, אחרת, אנדרגראונדית. ובאמת היו דברים מאוד מגניבים בשנה, ראפרי כמו דנמרק וסי או קואלי קריס שעליו עמדתי בשנה שעברה, אבל האלבום עליו אני רוצה להמליץ הוא בכלל אלבום מיינסטרים, אלבום של טי דאלה סיין, 3TC, אלבום שתפס אותי ממש לא מוכן. זה בעיקר מה שאהבתי בו. אני מאוד אוהב את הקול של טי דאלה סיין, ואני כזה זורם עם כל מיני לעיתים שבהם הוא משתתף, ואז עניין אותי לשמוע את האלבום, ואז שהקשבתי לו פשוט גיליתי אלבום שבאמת עושה באופן מאוד מאוד מדויק את השילוב הזה בין פופיות מיינסטרימית ככה רחבה לסול וג'אז ודיוק מוזיקלי כזה ו-R&B קלאסי כזה של ה-90. יש שם גם הפקות של די-ג'יי מאסטרד וגם הפקות של סאר ראש, זה שלישייה של מפיקים פורצי דרך מלוס אנג'לס שבכלל עובדים אריקה בדו. יש שם את אר קלי וברנדי וג'אגד אג' וכל מיני כאלה, באמת שורה של אמני R&B כאלה, כאילו קלאסיקות כאלה שבאמת נושא להם כבוד, אפילו בייבי פייס שם, אבל הוא רק מנגן בגיטרה, זאת אומרת כל מיני אורחים גם משתתפים בצורות מעניינות. זה לא אלבום כזה מיינסטרים מן המניין, רואים שיש פה הרבה אהבה למוזיקה והרבה הרבה כבוד למוזיקה והרבה אומץ. אני בעיקר ממליץ שם על השיר Straight Up מערכת ג'אגד אג', באמת שיר שאני לא מפסיק לתחון באוכניות. בקיצור, אלבום שבאמת באמת ממליץ לכל אחד שאוהב גם היפופ אבל בכלל מוזיקה שחורה לתת לו צ'אנס. 3TC, טי דאלה סיין, פיס. מה הולך? אני לוקאץ', אני רוצה להגיד שאלבום השנה שלי לשנת 2015 זה רש רמן, שרם לייף. זה אלבום מדהים, זה מייצג את הווייב החדש של המוזיקה. אני מאוד נגד להישאר מאחור, אני מאוד בעד להתקדם, והם הכי מתקדמים שיש. הם עושים את השיט הכי חדש, הכי פרש, מדהימים, בני 18-19 וכבר מופיעים בכל העולם, מיליארדי צפיות. והשיר האהוב עליי שם הוא אפק טראמפ, אבל השיר שאני אבחר כשיר השנה שלי משם הוא No Flex Zone, מהסיבה הברורה שהם פשוט מביאים את השיט החדש, הם אומרים No Flex Zone, לא מעניין אותי עכשיו תכשיטים, בלגנים, עניינים, לא מעניין אותם שום דבר ישן. הם חבר'ה חדשים, האנשים שגדלים עליהם זה אנשים שלא יודעים מי זה הדור הישן של הראפרים, לא מכבדים אותם. אני אומנם מכבד את הדור הישן כי גדלתי עליהם, אבל הגיע הזמן להתקדם, תמיד צריך להתקדם. אהלן תומר והמאזינים של ג'יגה ג'וס, אני אורי זר אביב מאור בזוויות, ואלבום ההיפופ של השנה שלי הוא וין סטייפלס עם סאמרטיים 06, שעושה לי בחילה. האלבום הזה כל כך כבד וכל כך כנה ועם מילים טובות ומעניינות שגורמות לי לשבת שעות על הג'יניאס ולעבור משפט משפט ופרייז פרייז ולחפש את הרפרנסים ולקרוא מה יש לאנשים להגיד עליהם. יש פה משהו נורא אפל וכבד, והאמת שקשה להקל אותו בהזנה רציפה, אבל אני חושב שהאלבום הזה הוא האלבום הכי underrated של השנה. עם כל הכבוד לקנדריק שהוציא אלבום נהדר, האלבום הזה צריך להגיע ליותר אנשים, אז אני בוחר מתוכו את השיר Lift Me Up. יואו, סלאם עליכום, איתכם תאמר מפאר, הרגל תאמר. טוב, אז ממש התלבטתי. הכי קשה זה להתלבט בין שני שירים לאותו אומן. כמובן, אני בוחר באלבום של קנדריק למאר, פימפה בטרפליי. התלבטתי בין קינג קונטה לבין בלקר דה ברי, ואני בוחר דווקא בקינג קונטה. הסיבה היא שברור שהבלקר דה ברי זה כל כך מדבר אליי, זה כל כך פוליטי, גם איכשהו משקף את כל מה שדם וההיפופ שאנחנו עושים חושב מבחינת criticizing society, מבחינת criticizing פוליטית, כשהוא אומר להם I'm black, I'm black, I'm black, וכל הזמן I know you hate me, don't you? ובסוף כשהוא אומר, גם כשהוא מזכיר שם איזה 3 times אולי,
I'm the biggest hypocrite of 2015, כי פה יש לו גם ביקורת, עד כמה שאני חולה על הליריקס האלה ועד כמה שזה משקף אותנו, אבל יש עוד משהו שאני, שנמצא בקינג קונטה שלא נמצא, שאני רוצה שאנשים יבינו לגבינו, לגבי תאמר ודם. א' מוזיקלית הוא פי אלף, אני אוהב אותו פי אלף יותר, מבחינת הוקס אני אוהב אותו גם פי אלף יותר, והוא לא צריך להיות שם פוליטי, מספיק שהוא בחר משהו סימבולי, כמו קונטה קינטה, זה שחתכו לו את הרגליים פעם, and now he's running the game. אז כאילו אין צורך להסביר, אני עברתי סלייברי, דדדדה, he's there already, זה הכל משקף, וכאילו לפעמים הסימבול מדבר אליי יותר מאשר כל הפירוט הפוליטי. זהו, אז אני הולך על קינג קונטה. אהלן, מאזיני ג'יגה ג'וס ואזרחי העולם כולו, אני נצ'ינץ', ואלבום השנה שלי הוא תופים כבת הפליי של קנדריק למאר, ושיר השנה שלי ספציפית מתוכו הוא The Black of the Berry, וזה אלבום השנה שלי מהסיבה הפשוטה שקנדריק לא מפסיק להמציא את עצמו מחדש ולהעלות את הרף בכל מה שקשור להיות MC ולהיות מוזיקאי ולעשות הפקות מעניינות עם תכנים מטורפים ועמוקים. והשיר הזה ספציפית הוא אחד השירים הכי מדהימים שמעתי בקופה האחרונה, ברגע שאני זוכר פעם ראשונה שמעתי אותו באוטו, כשנכנס הביט פשוט עף לי המוח והמילים עוד יותר הציפו אותי, והשיר הזה נשאר אצלי בלב ובראש הרבה מאוד זמן, ואף השפיע עליי לייצר חומר חדש. אז זה שיר השנה שלי, The Black of the Berry של קנדריק למאר.